היה מקפיד מאוד מאוד, קודם כל בא הביתה, מתחיל מיד ברבנו תם, הוא היה עושה את הקידוש, ואחר כך מקפיד מאוד מאוד, שעה וחצי בערך, לפני חצות, לסיים את האגדה. שעה וחצי לפני חצות. ואז, זה באמת ככה היגיון, זה הגיוני מאוד מאוד. שעה וחצי לפני חצות, אני זוכר, אז לא היה שעון קיץ, בערך בשעה 10 בלילה, הוא היה מתחיל לנטילת ידיים. אני זוכר, כשהייתי בחור צעיר, סבא שלי, זכר צדיק לברכה, רבי אברהם פטל, היה תמיד חכם, מקובל, צדיק, והוא היה בבית שלו, היה גר ברחוב בצלל, והוא, היו שנים שהוא הלך כל פעם לאחת הבנות שלו, הוא היה אלמן הרבה שנים, והנה כשהוא היה כבר זקן, הוא אמר שהוא לא רוצה לצאת מהבית שלו, קשה לו, הוא לא רוצה, הוא מרגיש שהוא מטריח, הוא רוצה להישאר לבד בבית, אלא מה? הוא רוצה זימון, הוא התעקש, הוא ככה היה לו בראש, אי אפשר לעשות ליל הסדר בלי זימון. עכשיו היה, הוא מצא איש אחד, מסכן, שלא היה לו אישה וילדים, אדם מסכן, הוא הזמין אותו אליו, אז זה שניים. עכשיו השלישי, הוא הלך לאבא שלי ואמר לו, תשלח לי עוד אחד אני רוצה. נו, אז אבא שלי קרא לי ואמר לי, תלך לסבא שלך, תעשה איתו את הסדר. אמרתי לו, אני לא מסכים. מה פתאום שאני אלך, אני רוצה לשבת איתך. למה שאני אוותר? אז הוא הפציר בי, ואז הוא אמר לי, אני אתן לך 1,000 לירות, אם תלך. עכשיו, זה היה אז הרבה כסף, אני עשיתי חשבון, כמה ספרים, הייתי אז מאוד משתדל, כל פרוטה שהייתה לי הייתי חוסך, בשביל לקנות ספרים. ואני אוכל לקנות בזה הרבה ספרים, עשיתי כבר רשימה מה אני אקנה, בסדר, הסכמתי. אבל עשיתי איתו הסדר כזה. הוא אמר ככה, שהוא כל שנה בשעה וחצי לפני חצות הוא מתחיל לאכול מצה ומרור. אז הוא אמר לי, אתה רוצה גם כן לדבר איתי ביציאת מצרים, אתה רוצה להיות שותף, אז תשתדל איתו לגמור מהר, תעשו זימון, ואחר כך אתה הלל שהוא יישב יקרא לבד, תישאר איתו עד הזימון. זאת אומרת ככה, לשתות כוס ראשונה איתו קידוש, אחר כך כוס שנייה על ההגדה, אחר כך אני חייב בברכת, כיוון שאני יוצא משם ואני הולך לאכול את הסעודה בכלל במקום אחר, אז אני חייב לברך ברכה מעין שלוש, ברכת על הגפן. אז היה אומר לי, אתה מצטרף לזימון, אתה מברך ברכת על הגפן. אז גמרת שתי כוסות, תברך, הוא יגיע לברכת המזון, הייתי צריך לפורר לו את המצה ולערבב את זה עם מים. מסכן, הוא לא יכול לאכול. הייתי צריך להכיל אותו לאט לאט, שיגמור לאכול מצה ואחר כך, שני תבשילים, כל אחד שיוכל איזה משהו קטן, והיה שאלה, שאלתי את האבא שלי לפני כן, מה עם כמה כזיתים, הוא לא יכול לאכול כזית כמו שאנחנו היינו אוכלים. בקיצור, עשיתי את הכל כמו שצריך, ואז בא אבא שלי ואמר לי, תשמע, סבא שלך הוא תמיד חכם, אתה לא יכול ללכת סתם ככה, אתה צריך להגיד לו חידושים. והלכתי, ודיברנו הרבה דברי תורה, ראיתי שהשעה כבר 9:30, ככה, ישבתי איתו מהר, נתנתי לו ידיים, אכל מצה, מרור, הכל, ואז עשינו זימון, בירכתי ברכה מעין שלוש, ושלום כל טוב רצתי, והייתי רץ מהר לבית ברחביה, היו בדיוק מתחילים לאכול מצה כשאני הגעתי. מזה אני זוכר שזה היה שעה וחצי. אני זוכר שאחרי הסדר הראשון שהייתי, הייתי כמה שנים הולך אליו, אחרי הסדר הראשון, סבא שלי צלצל אליו, ואמר לו שהיה לו קורת רוח לא רגילה, כמה דברי תורה, איזה יופי, איזה חידושים. הוא היה אומר לי חידושים, אני אומר לו חידושים. ואז בא אבא שלי עם $1,000, אמרתי לו, מה, אני מפסיד את המצווה. מה, אני מכרתי את המצווה ב-$1,000? אני לא רוצה את הכסף. ויתרתי, לא היה לי ברירה, ויתרתי על הכסף. למה אני אקח את הכסף, אני אפסיד את המצווה. כן, אבל, משה היה רוצה שהייתי נתן לו את זה. בסדר. טוב. אלף לירות, סליחה, 1,000 לירות, כן, בסדר, טוב, איך שלא יהיה, אנחנו רואים גם כן איך אבי מורי מצד אחד נתן את דעתו הרבה על ההגדה, כמו שצריך, שיהיה הגדה כמו שצריך, מהצד השני, לגמור את הכל, ככה אין חוכמות אצלו, ההלכה, לכתחילה צריך לגמור גם את ההלל עד חצות, הוא היה גומר את ההלל עד חצות.
כמה, אולי דקה או שתיים לפני חצות, אבל ממש, כשהיו מגיעים להלל, הוא היה אומר את ההלל בנעימה, הודו להשם כי טוב, כל אחד, וכולם היו עונים כי לעולם חסדו, מאוד יפה, איכשהו היה עורך את הכל, את ההלל, כמו שצריך, עד חצות. עכשיו, מיד אחרי חצות, הוא היה נכנס לחדר ולומד, ולומד כל הלילה. ואנחנו היינו נכנסים אליו, מי שרוצה לדבר איתו בלימוד, הוא היה פנוי בלילה הזה להקשים. להקשות, לתרץ, אבל אך ורק, אתה יש לך סוגיה מסכת קידושין, לא רוצה לשמוע. אתה תדבר רק על ענייני יציאת מצרים, סיפור יציאת מצרים, קושיות, תירוצים. זו הייתה לנו הזדמנות ללבן איתו הרבה הרבה דברים שקשורים לפסח וליל הסדר. זה היה מאוד מאוד מיוחד.